שלום לכולם, הפעם אני רוצה לנתח קמפיין פוליטי של המחנה הציוני. קמפיין שבו בוז'י מזמין את בנימין נתניהו לאימות. ואני בעצם אקריא את הטקסט של מה שבוז'י אמר, וננתח את זה מהבית של השכנוע. אז זה הולך ככה, מה אומר בוז'י? אז מה ביבי? למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות? מה הסיפור שלך? מה, אתה מפחד ממני? היועצים שלך אומרים לך, אל תתעמת איתו. תראה, אני רק רוצה לדבר. אתה ואני, מול כל עם ישראל. אחרי 6 שנים בתפקיד, יש לך משהו חדש לומר או להציע? מה התוכניות שלך? מה התוכנית הכלכלית שלך? מה התוכנית המדינית שלך? למה אתה לא מדבר? אתה דווקא טוב בדיבור. אני מזמין אותך לאימות. תגיד מקום, תגיד שעה. עם ישראל מחכה, אוקיי? זה הטקסט שאותו אמר בוז'י הרצוג, לכאורה, טקסט משכנע, נכון? אמר לבנימין נתניהו, מה אתה מפחד ממני? בוא תתעמת, אוקיי? למרות שבינינו, אם מישהו ראה פעם קרבות אגרוף או קרבות כאלה ואחרים, כשמישהו שם אומר, מה אתה מפחד ממני? הוא נראה אחרת לגמרי מאשר הבעת פנים שהייתה לבוז'י הרצוג, כי בוז'י הרצוג גם הוא לא מציאה גדולה, מה שנקרא, הוא ברמה המנהיגותית. אבל מהבית מסוים אולי זה דווקא היתרון שלו, שבגלל שהוא קצת פחדן כזה והוא לא סגור על עצמו, אז אולי בגלל זה דווקא הוא גם יפחד מהעם ולא ידפוק אותנו. אוקיי? אבל זה כבר נושא אחר. בכל מקרה, כרגע אני רוצה בעצם לדבר על, לחזור עוד פעם על הטקסט שבוז'י הקריא אותו, כאילו כמובן הרי שהוא הקריא אותו, אבל זה לא במתוכו. ובעצם לנתח את הטקסט, אז זה הולך ככה. אז מה ביבי? אז קודם כל, כאן אני רוצה לציין לטובה את זה שבוז'י הרצוג החליט לקרוא לביבי, ביבי. במקום לקרוא לו ראש הממשלה, במקום לקרוא לו אדוני ראש הממשלה, במקום לקרוא לו בנימין נתניהו, לקרוא לו ביבי. למה? כי המילה ביבי היא הרבה פחות מכובדת מראש הממשלה, הרבה פחות מכובדת מבנימין נתניהו, והרבה פחות מכובדת מכל וריאציה אחרת, אוקיי? כי הרבה מאוד פעמים, בוז'י, או מי שזה לא יהיה, הוא קורא לבנימין נתניהו, קורא לו ראש הממשלה. ברגע שבוז'י קורא לבנימין נתניהו ראש הממשלה, זה בעצם בוז'י אומר, מעביר מסר לתת מודע של השומע, שגם בעיני בוז'י עצמו, בנימין נתניהו הוא ראש הממשלה, ובוז'י עצמו לא מאמין שהוא ראש הממשלה. תסתכלו, מלך בחיים שלו, נגיד מלך חטפו אותו, ומישהו עכשיו חטף את המלך, הדיח אותו מהשלטון, והוא הפך להיות מלך. האם המלך המודח יקרא לבן אדם שנמצא בשלטון, יקרא לו אדוני המלך? מה פתאום? הוא יקרא לו בשמו הפרטי, הוא יקרא לו בכל וריאציה כזו אחרת, אבל הוא לא יקרא לו אדוני המלך, כי ברגע שקראת לו אדוני המלך, בעצם קיבלת אותו עליך למלך. עכשיו, מלך אמיתי לא יהיה מסוגל לקרוא למישהו אחר מלך, כי אם אתה מלך, אתה לא תגיד למישהו אחר שהוא המלך, כי אתה המלך. אוקיי? ולכן, בקמפיין הספציפי הזה, פה הוא עשה את זה טוב, כי הרבה, בזה שהוא קרא לביבי בשם הפרטי שלו, כי הרבה מאוד פעמים הוא קורא לו ראש הממשלה, או מה שזה לא יהיה, שזה גרוע לגמרי, וזה רק מראה על הפחד שיש לבוז'י מעצמו, כי גם בוז'י, אם יבחרו בו, אחת הטעויות שבוז'י יכול לעשות, זה לחשוב שבחרו בו כי הוא מוכשר. בחרו בו כי ביבי הוא כישלון מאוד גדול, לא כי הוא מוכשר, אוקיי? בנימין נתניהו לדוגמה, הוא יודע את זה, הוא אומר, תבחרו בי כי הם יותר גרועים ממני. אבל ביבי לא אומר, תבחרו בי כי אני אעשה לכם טוב. ביבי לא אומר, תבחרו בי כי אני אוריד את מחירי הדיור. ביבי לא אומר לי, תבחרו בי כי אני אוריד את יוקר המחיה. ביבי לא אומר לי, תבחרו בי כי אני אנצח את החמאס. הוא לא יכול לעשות את זה. ביבי לדוגמה אומר, תבחרו בי כי אני לא גרוע כמוהם. איתם יהיה עוד יותר גרוע. אוקיי? ביבי לפחות יודע שבוחרים בו כי האלטרנטיבה שלו יותר גרועות ממנו. אבל בוז'ל בטעות יכול לחשוב שהוא באמת בחרו בו כי הוא טוב, אבל שזה לא באמת האמת, למרות שמה שאמרתי, אולי היתרון שלו זה בזה שהוא לא חושב שהוא כל כך טוב, אז הוא גם מקשיב למה שאומרים לו, מקשיב למה שקורה סביבו, אוקיי? בכל מקרה, בפסקה הספציפית הזאת, בטקסט הספציפי הזה, שבוז'י אמר, אז מה ביבי? במקרה הזה זה טוב, שהוא קרא לו ביבי בשמו הפרטי, ואם תשימו לב, לדוגמה, ביבי כשהוא רוצה להסתלבט על בוז'י, על ציפי, הוא אומר, מי יגן עליכם? בוז'י, ציפי? הוא לא יגיד, מי יגן עליכם? יצחק הרצוג? הוא לא ידבר בצורה מכבדת, בוז'י, אוקיי? ולכן,
יש פה עוד איזה היבט מסוים שאני רוצה להוסיף אותו, צריך לחשוב עליו, שלמרות שבוז'י קוראים לו בוז'י, אף על פי כן, ברמה הפורמלית שווה לבוז'י לשקול, לגרום לאנשים להתחיל לקרוא לו יצחק הרצוג. מר יצחק הרצוג, אדוני יצחק הרצוג, לא בוז'י. אחרי הבחירות, אחרי שתיבחר לראש ממשלה, שיקראו לך עוד פעם בוז'י. למה? כי השם בוז'י הוא בעייתי. כי בוז'י לא בוז'י אסוציאטיבית, זה לא משדר, זה נשמע כמו שם חיבה כזה, זה לא שם שמשדר משהו רציני, משהו עם כוח. אוקיי? ולכן, פה זה טוב שהוא קרא לעצמו, הוא קרא לביבי ביבי, אבל שווה לשקול גם לקרוא לעצמו בשם אחר. עכשיו, מה ההמשך? אז בוז'י אומר כזה דבר, למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות? שימו לב שפה הוא עשה טעות ברמת השכנוע. במקום להגיד למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות, הוא צריך להגיד למה אתה מפחד לבוא איתי לאימות. עכשיו, מה האמת? זה עובד ככה. יש לנו עובדה ופירוש. העובדה היא שביבי לא רוצה לבוא איתו לאימות. לפחות עד כה הוא לא רוצה לבוא איתו לאימות. עכשיו, למה ביבי לא רצה לבוא איתו לאימות? אפשרות אחת שהוא לא רצה לבוא איתו לאימות כי הוא מפחד. אפשרות אחרת שהוא לא רצה לבוא איתו לאימות כי הוא עסוק בלהילחם בגרעין האיראני. אפשרות שלישית הוא לא רצה לבוא איתו לאימות כי הוא עכשיו עסוק בלפתור איזה בעיה עם שרה. יכולות להיות הרבה מאוד סיבות, אוקיי? אז שימו לב, העובדה היא שביבי לא רוצה כרגע עד כה לבוא איתו לאימות. למה הוא לא רוצה לבוא איתו לאימות? יכולות להיות הרבה מאוד סיבות, אוקיי? וברגע שבוז'י אומר לביבי, למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות? בוז'י בעצם מדבר על העובדות. הוא מדבר על זה שביבי כרגע לא רוצה לבוא איתי לאימות, אבל מה בעצם הבעיה? שכשאתה שואל מישהו למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות, זה בעצם משאיר פתח לשומע להגיד, אני לא רוצה לבוא איתך לאימות, כי אתה מאותו סיבה, לדוגמה, ביבי יכול להגיד, תיאורטית, אני לא רוצה לבוא איתך לאימות, מאותו סיבה שאני לא רוצה לנהל מסע ומתן עם החמאס. למרות שבסוף נהיה מסע ומתן עם החמאס, כן? אבל בגדול, הוא יכול להגיד, זה לא בכבודה של מדינת ישראל שאני אנהל איתך אימות. הוא יכול למצוא כל מיני תירוצים כאלה ואחרים, אוקיי? ולכן, כשהוא אומר, למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות, זה טעות. למה? כי הוא בעצם משאיר פתח לשומע, לחשוב, שביבי לא רוצה לבוא איתי לאימות, מסיבה שהיא לגיטימית. עכשיו, אני יודע שיש כאלה שיקפצו ויגידו, כן, אבל בעוד שנייה הוא אמר, מה הסיפור שלך? מה, אתה מפחד ממני? זה ברור שכאילו כלפי חוץ זה נשמע שהוא מסתלבט על ביבי, והכל בסדר בזה, אוקיי? אבל, כי גם ביבי מסתלבט עלינו, אז זה בסדר, אתה מסתלבט עליו וחזרה. זה כמו שכאלה אומרים, איך אתה לא מתבייש לדבר ככה על ראש הממשלה? למה שלא תשאלו הפוך? למה שלא תשאלו איך ראש הממשלה לא מתבייש להתנהג ככה לאזרחים שבחרו בו? זאת השאלה האמיתית, לא איך אנחנו, בסך הכל בן אדם, בחרו בו להיות שליח ציבור, ואיך הוא מתייחס לעם שלו. זאת גם שאלה, איך הוא לא מתבייש להתנהג איך שהוא מתנהג. זאת גם שאלה, אוקיי? אבל בכל מקרה, אז תכף יש כאלה שיגידו, מה אני כביכול אליעד, מה עכשיו אני אומר, למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות? מה הבעיה בזה? הרי תכף אומר, מה הסיפור שלך, מה אתה מפחד ממני? אבל אף על פי כן, כל פסקה במשפט היא בפני עצמה. כאשר הוא אומר, למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות? המילים לא רוצה הן לא טובות ברמה של השכנוע. למה? כי הן נותנות לשומע אפשרות לחשוב שביבי לא רוצה לבוא לאימות מסיבה שהיא לגיטימית. ולכן, או מסיבה מוצדקת, אולי לדוגמה ביבי לא רוצה לבוא איתך לאימות כי מאותו סיבה שביבי לא רוצה ללכת להתעמת עם ג'וקים. למה שהוא רוצה לבוא איתך לאימות? מי אתה בכלל? זה ביזוי. יכול להיות, יכול להיות. ולכן הוא צריך להגיד, במקום להגיד למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות, הוא היה צריך להגיד למה אתה מפחד לבוא איתי לאימות. דהיינו, לשתול בראש של השומע המחשבה, שהיא לא בהכרח נכונה, אבל לשתול בראש של השומע המחשבה שאומרת, זה לא רק שהוא לא רוצה לבוא לאימות, זה שהוא לא רוצה לבוא לאימות זה ברור, אבל הוא גם לא רוצה לבוא כי הוא מפחד, שימו לב. למה אתה מפחד לבוא איתי לאימות? למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות? איפה יותר משחירים את פניו של ביבי? וזה לא משנה עכשיו אם זה בצדק או לא, אני מדבר מהבט של השכנוע, בהנחה שהוא רוצה להשחיל לפניו של ביבי. אז במקום להגיד למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות, הוא היה צריך להגיד למה אתה מתחמק מלבוא איתי לאימות, למה אתה מפחד מלבוא איתי לאימות, למה אתה מהסס מלבוא איתי לאימות, למה אתה מסתתר בבית שלך. למה? כדי לשדר לשומע שזה לא שהוא סתם לא רוצה, אלא הוא לא רוצה מסיבה לא לגיטימית. אוקיי? עכשיו נמשיך. למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות? עכשיו,
שימו לב שיש פה עוד איזה נקודה שצריך לשים אליה לב בנושא של הקמפיין הזה, המילה אימות. המילה אימות. אימות זה כמובן למה הוא לקח את המושג הזה אימות, כי בדרך כלל מקובל לקרוא לזה ככה שראש האופוזיציה, ראש הקואליציה, מתווכחים, קוראים לזה אימות. אבל מצד שני צריך לשים לב שהמושג אימות הוא בעצם נותן לשומע את האפשרות לחשוב שכביכול כל אחד מהצדדים יכול לנצח. ברגע שיש דו-קרב בין שני אנשים, בוא תראה את הקרב בין זה לזה. בדרך כלל השומע לא יודע מראש מי ינצח. זאת אומרת, ברגע ששני אנשים עולים לקרב, יכול להיות שזה ינצח, יכול להיות שזה ינצח. אוקיי, ולכן, ברגע שהוא אומר לביבי, למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות, בזה בעצם, בזה שבוז'י קורא למפגש בינו לבין ביבי אימות, הוא בעצם מעביר מסר לשומעים שכביכול יש אפשרות שכשהוא יבוא איתך לאימות, אתה תצא עם אתך על התחתונה. כי המושג של אימות פירושו שכל אחד מצדים יכול להפסיד. עכשיו, ולכן, אם לדוגמה נגיד, מאשימים מישהו במשהו, נגיד לדוגמה מישהו גנב. עכשיו הולכים לבית משפט להגיד לו, הנה אתה גנבת. לא אומרים לו, למה אתה לא תבוא לאימות בפני השופט. אומרים, למה אתה מתחמק במשפט? לא אומרים למה אתה מתחמק מאימות. עכשיו, אני מבין שיכול להיות שיש כאלה שיגידו שפה זה היה בעייתי להתנסח בצורה אחרת, אבל צריך לשים לב לזה, כי המסר היה צריך להיות, לא למה אתה מפחד לבוא איתי לאימות. למה אתה מפחד לבוא איתי לאימות שבו תפסיד? למה אתה מפחד לבוא איתי לדיון על הכישלונות שלך? שימו לב, שזה לא יהיה אתה בא איתי לאימות, זה יהיה אתה בא איתי לדיון על הכישלונות שלך. זה יהיה אתה בא איתי לדיון על זה שאתה 6 שנים הרסת את המדינה. אז מה ביבי? למה אתה מפחד לבוא איתי לדיון על זה ש6 שנים הרסת את המדינה? זה שונה מלמה אתה מפחד לבוא איתי לאימות. שימו לב עוד פעם, כי אימות משדר למוח של השומע את האפשרות שכל אחד מהצדדים יכול לנצח. לעומת זאת, אם זה כביכול כתב אישום, אם בוז'י בטוח בעצמו, אם בוז'י כל כך בטוח בעצמו, וזה הכל קורה בתת מודע של זה ששומע את הקמפיין הזה, אם בוז'י כל כך בטוח בעצמו, אז מה שהוא היה צריך, והוא בטוח בעצמו שהוא צודק, הוא בטוח בעצמו שהוא ראוי להיות ראש ממשלה, הוא בטוח בעצמו שביבי לא ראוי להיות ראש ממשלה, הוא בטוח בעצמו שביבי הרס את המדינה, מה שזה לא יהיה, אז הוא צריך להגיד לביבי, לא להגיד לו למה אתה מפחד לבוא, למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות. למה אתה מתחמק מלבוא לדיון על הכישלונות שלך? ואז בעצם הוא כבר שותל גם במח של השומע את המסר שאומר, אין פה בכלל אימות, זה לא אימות, הרי ביבי הוא בכל מקרה כישלון, אין פה שום אימות בכלל. הדיון יהיה על הכישלונות של ביבי, זה כאילו שכישלונות של ביבי היא עובדה, והוא דיון יהיה על הכישלונות של ביבי. הלאה, אחר כך, ולכן אני עוד פעם מחדד, המילה אימות היא בעייתית, המהות היא כזאת, אימות היא בעייתית, כי אימות מעבירה מסר שכל אחד מהצדדים יכול לנצח, וזה דבר לא לגיטימי בקמפיין כזה. בקמפיין כזה צריך להיות מסר חד משמעי. ביבי לא יכול לבוא לאימות, כי באימות הוא יפסיד. אתה צריך להגיד לו, למה אתה מתחמק מלבוא לתת את הדין על איך שהרסת את המדינה? למה אתה מתחמק מלהודות? אז מה ביבי? למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות שבו יראו כמה אתה כישלון? תדחוף את זה. מה הסיפור שלך? מה, אתה מפחד ממני? עכשיו שימו לב לעוד משהו מאוד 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 בעייתי. כשבוז'י אומר, מה אתה מפחד ממני? עכשיו שימו לב, כשהוא אומר מה אתה מפחד ממני בעצם הוא מסתלבט על עצמו. זה כמו מזל, המזל ביבי, הרי בוז'י הוא גם לא מוכשר גדול בדברים האלה, הרי הוא בסך הכל הקריא טקסט, כנראה לא ראיתי שהוא הקריא טקסט, זה לא עובדה, לא בטוח בזה, אבל כנראה שהוא הקריא טקסט, אוקיי? והוא כנראה גם עושה אותה הרבה מאוד פעמים, כי הוא לא באמת אומר את זה מתוכו, וגם רואים את זה על הבעת פנים שלו, שהוא כאילו מנסה לראות מתוחכם, אבל הוא לא מצליח יותר מדי. בכל מקרה, משל, מה הדבר דומה? מה עוד יכול לקרות יותר גרוע שבוז'י אומר? מה הסיפור שלך? מה, אתה מפחד ממני בוז'י? מי אני בכלל שתפחד ממני? הרי אני במקרה בוחרים בי רק כי אתה כל כך גרוע. עכשיו זה ברור שאם בוז'י אומר כזה דבר, זה ברור שזה גרוע, כי הוא בעצם מסתלבט על עצמו. ולכן הוא לא יכול להגיד במשפט, מה, אתה מפחד ממני? עכשיו, אני מוסיף פה, שימו לב, את האינטונציה של המילים. תארו לעצמכם שבוז'י אומר, מה, אתה מפחד ממני? זה ברור שבוז'י להגיד כזה דבר, כי הוא כאילו בעצם מקטין את עצמו לבוז'י, מה אתה מפחד ממני? כאילו מי אני בכלל ביחס אליך?
אוקיי? אבל אף על פי כן, למרות שבוז'י לא אמר את באינטונציה הזאת את המילים האלה, מה אתה מפחד ממני? הוא לא אמר, מה אתה מפחד ממני? הוא לא אמר את זה ככה. אף על פי כן, המילים מה אתה מפחד ממני הם מילים גרועות. למה? כי יש להם אינטונציה שיכולה לתת להם משמעות בעייתית. ולכן, הוא לא אמור להגיד, מה אתה מפחד ממני? הוא היה צריך להגיד, מה אתה מפחד מאיתנו? מה אתה מפחד מעצמך? מה אתה מפחד לגלות את האמת? מה אתה מפחד לגלות שאתה כישלון? מה אתה מפחד שלא יבחרו בך? אתה מפחד... אבל בכל מקרה, לא להגיד, מה אתה מפחד ממני? ובפרט שימו לב, שהוא אומר את זה בצורה של תמיהה. מה אתה מפחד ממני? כאילו הרי אתה לא אמור לפחד ממני. עכשיו, כביכול זה בפוך על הפוך, הרי אם היית, כי מה המסר מנסה להגיד, אם היית כל כך טוב, לא היית אמור לפחד ממני, בגלל שאתה לא טוב, לכן אתה מפחד ממני. עכשיו, למרות שזה בפוך על הפוך, אף על פי כן, בהפוך הראשון, היא כאילו, מה, אתה מפחד ממני? הרי אתה לא אמור לפחד ממני. אז כנראה שאתה לא בסדר, לכן אתה מפחד ממני. אבל הפשט הוא, הפירוש הפשוט הוא, מה, אתה מפחד ממני? הרי אתה לא אמור לפחד ממני, נכון? והפירוש הספציפי הזה, אסור שהוא יעבור אפילו לרגע אחד, באוזניים של מי ששומע את הקמפיין הזה, ולכן זה לא צריך להיות מה אתה מפחד ממני, זה צריך להיות מה אתה מפחד? מה אתה פחדן? האם יכול להיות שכשאמרת הם מפחדים בעצם הסתכלת במראה? מה אתה מפחד שיראו מי אתה באמת? אתה מפחד שיחשפו כל הכישלונות שלך? אתה מפחד מאיתנו? אתה מפחד מהעם? יכול לדחוף איזה משהו כזה. ובכל מקרה המילים מה אתה מפחד ממני גרועות. היועצים שלך אומרים לך, אל תתעמת איתו. עכשיו שימו לב, עוד פעם, הוא בוז'י פה עושה טעות. מה הוא אמר? אמר, אל תתעמת איתו? מה זה איתו? מלך לא ידבר על עצמו בגוף שלישי. מה אתה אומר? מלך, מישהו שמעריך את עצמו אומר, היועצים שלך אומרים לך, אל תתעמת, לא להתעמת איתי? מה זה אל תתעמת איתו? הוא כאילו מדבר על עצמו כמו מישהו אחר. מה זה אל תתעמת איתו? אתה מדבר על עצמך, אדוני, מה אתה אומר איתו? מדבר על עצמך. אז הוא צריך להגיד, היועצים שלך אומרים לך, אל תתעמת איתי? היועצים שלך מפחידים אותך עכשיו, גם פה, מה זה היועצים שלך אומרים לך? אז אומרים לך, היועצים שלך מפחידים אותך לא להתעמת איתי? היועצים שלך יודעים שאם תתעמת איתי אתה תהיה בבעיות? אבל בכל מקרה, האיתו הזה, איזה סוג של זלזול, הוא כאילו מדבר על עצמו, כאילו איתו, כאילו מישהו זר כזה. ושימו לב עוד פעם, גם פה בוז'י היה יכול לדחוף, במקום היועצים שלך אומרים לך אל תתעמת איתו, זה כמו שבהתחלה הסברתי, כמו למה אתה לא רוצה, אז למה אתה לא רוצה יכול להיות הרבה משמעות, למה הוא לא רוצה? אולי הוא לא רוצה כי הוא לא באמת לא אמור להתעמת איתך. אותו דבר גם פה, כשהוא אומר, היועצים שלך אומרים לך אל תתעמת איתו, האומרים לך לא במקום, היה צריך להיות, היועצים שלך מזהירים אותך שלא תפסיד באימות איתי, מזהירים אותך שלא תפסיד באימות איתי. גם היועצים שלך יודעים שלא כדאי לך להתעמת איתי. אפילו היועצים שלך מבינים שאם תתעמת איתי אתה תפסיד. אפילו היועצים שלך לא מסוגלים לייעץ לך איך להתעמת איתי בלי להפסיד, כי הם בטוחים שאתה תפסיד. שימו לב למה. כי המילה היועצים שלך אומרים לך אל תתעמת איתי, היא בעצם לא, היא עובדה. אבל היא לא פירוש, ובוז'י היה יכול להלביש כאן פירוש. למה הם אומרים לך אל תתעמת איתו? נגיד שאומרים לו אל תתעמת איתו, למה הם אומרים? למה בוז'י, מה בוז'י אומר? בוז'י אומר, אני רוצה שמי ששומע את הקמפיין הזה יחשוב שהיועצים של ביבי אומרים לו אל תתעמת עם בוז'י בגלל שהם יודעים שבוז'י, נגיד שביבי יפסיד. אז הוא צריך להגיד, מה היועצים שלך אומרים לך שאתה תפסיד בלהתעמת איתי? תגיד את הפירוש, אל תגיד את העובדה שהשומע יכול להגיד אולי היועצים של ביבי אומרים לו אל תתעמת איתו כי מי הוא בכלל? זה לא מכבודך להתעמת איתו בכלל. כמו לדוגמה, נגיד שבן אדם בוגר הולך ברחוב ובא ילד קטן בגיל שנה וזורק עליו גרעין, אז מה, אתה תתעמת איתו? אתה לא תתעמת איתו. אבל אם בן אדם הולך ברחוב ומישהו בגיל 30 זורק עליו גרעינים, הוא יתעמת איתו. אבל אם ילד כזה זרוק עליך גרעינים, אתה תתעלם, אתה פשוט תמשיך הלאה. זאת אומרת שלפעמים בן אדם בורח מאימות, בצדק. ולכן שהוא אומר, ולכן הוא צריך להבין, לדחוף כל הזמן במחשבה של השומעים, שזה לא אומרים לך אל תתעמת איתו. זה אומרים לך,
לא כדאי לך להתאמת איתו כי אתה תפסיד. או משהו מעצם. עכשיו הלאה. מה ממשיך בושי ואומר? תראה, אני רוצה רק לדבר. שימו לב שמבט מסוים כביכול הוא מזלזל בנתניהו. כי הוא אומר לנתניהו, מה אתה מפחד? אני בסך הכל רוצה לדבר. מה אתה מפחד לדבר? אבל מצד ש... וכאילו הוא מנסה להגיד, הרי אתה יודע שאם אנחנו נדבר אתה תפסיד. אוקיי, למרות שביבי זה לא כל כך קשה, אם מישהו יש לו שכל כמובן, כי בוז'י לא בטוח, בוז'י עוד יכול לדבר עם ביבי ועוד להפסיד בנוסף לכל, אוקיי? מרוב שהוא לא מוכשר כל כך. אבל אם מישהו יש לו שכל, אם מישהו יודע איך הדברים האלה עובדים, אז זה לא בעיה עם כל הרטוריקה של ביבי וכל הקשקושצות שלו, זה לא בעיה לעשות לו שחמט, אפילו לעשות את המט בלי השח. זה לא בעיה. אבל שימו לב מה בוז'י אומר. הוא אומר, תראה, אני רוצה רק לדבר. עכשיו שימו לב, שאומנם הוא מזלזל כביכול בביבי, כאילו תראו איזה פחדן, ביבי מפחד לדבר, והוא כאילו אומר, לא, הוא לא מפחד לדבר, הוא בעצם מפחד להפסיד בדיבור, אבל בעצם הוא גם מזלזל בעצמו, למה? כי מה אומר? תראה, אני רק רוצה לדבר, אני רוצה רק לדבר. באמת, זה מה שאתה רוצה עכשיו, רק לדבר? מה, אתה באמת כל הכוח שלך הוא בזה שאתה רק יודע לדבר, לתקוף את ביבי? ואתה, מה, יש לך משהו להציע בכלל? שימו לב, שהוא אומר, אני רוצה רק לדבר, זה אמנם כביכול לעקוץ את ביבי, אבל מצד שני הוא גם עוקץ את עצמו, כי הוא בעצם מעביר מסר לשומע, אני רוצה רק לדבר. מה אם אני רוצה לעשות? מה אם אני רוצה לפעול? מה אם אני רוצה לשנות? מה אם אני רוצה לתקן את הכישלונות שלך? ולכן אני אומר עוד פעם, יכלו לנסח את זה בצורה אחרת. הניסוח של אני רוצה רק לדבר, זה אמנם כאילו להקטין את ביבי, להגיד תראו, ביבי מפחד אפילו ממישהו שרוצה רק לדבר, כי ביבי בטוח שהוא כישלון, אבל מצד שני זה גם כן להקטין את הבן אדם שרוצה לדבר, תראו, בסך הכל רוצה רק לדבר, מה הוא בכלל? חוץ מלדבר, מה הוא עוד יודע לעשות? ולכן הניסוח הזה הוא גם בעייתי. אחר כך ממשיך, אחר כך שימו לב רק שיש הרבה, במאמר מוסגר, יש הרבה אנשים שהם מומחים לשכנוע, אבל הם רק מומחים לשכנע את אלה שלא מבינים כלום שהם מומחים לשכנוע. אבל באמת הם לא מומחים בכלל לשכנוע, כי תראו בואו שנייה איזה טעות אמר פה בוז'י. אתה ואני מול כל עם ישראל, נכון? מה הבעיה בזה שהוא אומר אתה ואני מול כל עם ישראל? שום בעיה, אמר לביבי, בוא, אתה ואני מול כל עם ישראל, אוקיי? אבל מה זה אתה ואני מול כל עם ישראל? המלך היה אומר אתה ואני, או היה אומר אני ואתה? מי קודם? אני ואתה. בוא נלך ביחד, אני ואתה. לא אתה ואני. מה זה אתה ואני? מי הוא בכלל? זה אני ואתה. אם אתה המנהיג, אתה אמור להגיד אני ואתה, לא אתה ואני. אבל לבוז'י עדיין לא תופס את עצמו כמנהיג, ואני אומר, אתה ואני. זה שמתיימר להחליף אותך, וכו' וכו'. אז שימו לב עוד פעם, הניסוח שלו, אתה ואני, היה צריך להיות אני ואתה. הלאה. אבל מי שכנראה כתב את הטקסט לבוז'י, לא חכם גדול. הלאה, בוא נמשיך. אחרי 6 שנים בתפקיד, יש לך משהו חדש לומר או להציע? שימו לב גם פה. אחרי 6 שנים בתפקיד, למה לא לדחוף? אחרי 6 שנים שנכשלת בתפקיד, מה זה אחרי 6 שנים בתפקיד? ותפקידו הוא עשה כראוי או לא כראוי? לא כראוי. ברגע שאם לדעתך הוא עשה כראוי, אז מה הבעיה? מה אתה רוצה ממנו? אם לדעתך הוא עשה לא כראוי, אז למה להגיד בתפקיד? כי כשאומרים לדעת בתפקיד, המוח אומר, רגע, אולי הוא מילא את תפקידו? אם עכשיו אני אומר למישהו, אתם יודעים, הבן אדם הוא אחרי 6 שנים בתפקיד, אז אסוציאטיבית, זה אומר שהוא מילא את תפקידו כראוי או לא? לא יודע, הוא 6 שנים בתפקיד, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אבל אתה מנסה להגיד פה שהוא לא מילא את תפקידו, לכן לא היה צריך להיות אחרי 6 שנים בתפקיד, היה צריך, סלש יכול להיות, אחרי 6 שנים שנכשלת בתפקידך, תחוף את זה, אחרי 6 שנים שנכשלת בתפקידך, אחרי 6 שנים שלא מילאת את תפקידך, אחרי 6 שנים שמילאת את תפקידך לכאות רק בזה שאתה חי על חשבוננו, נניח, אוקיי, נקציא לכיוון הפוך. אבל בגדול אני צריך להגיד, אחרי 6 שנים שנכשלת בתפקיד, יש לך משהו חדש לומר או להציע? עכשיו שימו לב שגם פה הניסוח של בוז'י הוא גרוע. למה הניסוח של בוז'י הוא גרוע? למה? כי מה הוא אומר? אחרי 6 שנים בתפקיד, יש לך משהו חדש לומר או להציע? מה הוא בעצם אומר? כי הוא יכול לומר, אתה יודע שאין לך מה להציע, לכן אתה מסתתר בבית, אוקיי? אבל מצד שני, בוז'י אומר את זה בצורה של שאלה.
לא בצורה של אמירה. הוא לא אמור להגיד, אחרי שש שנים בתפקיד יש לך משהו חדש להציע? הוא לא אמור להגיד, זה לא שאלה. אתה חושב שיש לו משהו אולי להציע? בוש, אתה חושב שיש לו משהו להציע? לא, אז מה, אם כן, אז תשאר בבית שלך, אתה בכל מקרה לא מתאים לשום דבר. אם אתה חושב שאין לו מה להציע, אז אם אתה חושב שלביבי אין מה להציע, אתה לא אמור להגיד לביבי, יש לך משהו חדש לומר או להציע? למרות שכביכול ביבי במצב כל כך גרוע, מבחינת התוצאות, שבמבחן התוצאה, שכמעט כל מה שיזרקו על ביבי זה יתפוס, אוקיי? והכישלון הכי גדול זה להפסיד לביבי. אין כישלון יותר גדול מלהפסיד למישהו כמו ביבי. אבל אף על פי כן, הצורה שהוא אומר, יש לך משהו חדש לומר או להציע, היא לא טובה. כל היה צריך להגיד לו, אחרי שש שנים שנכשל, אתה ואני מול כל עם ישראל, אני ואתה מול כל עם ישראל, אחרי שש שנים שנכנת משהו בתפקיד, אתה מפחד שיראו שאין לך מה להציע? אתה מפחד שתקווה עובדה. אם ביבי היה אומר, יש לי מה להציע, מה בוז'י אמר לו, טוב, תגיד לי מה אתה מציע? נפסד, נגמר הדיון, כי אם בוז'י, נגיד שבוז'י עכשיו נפגש לימות עם ביבי, הוא אומר לביבי, ביבי, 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 מה אתה מציע? טעות, טעות, טעות. למה טעות? כי אז ביבי אומר, כן, אני מציע ככה וככה, ואז הם מתחילים לבלבל את המוח, הוא יגיד, אני מציע ככה, הוא יגיד, אני מציע ככה, ולמה זה צליח, ולמה זה לא צליח? ובעצם הדיון עבר להצעה של ביבי. אבל אם מטרת הדיון הייתה לגרום לביבי להציע הצעה, אז הניסוח הזה טוב. למה ביבי, מה, אין לך מה להציע? יש לך משהו חדש לומר או להציע? אחלה. אבל המטרה היא פה זה לא לגרום לביבי להביא הצעה חדשה. המטרה זה בעצם להסביר שלביבי אין הצעה. וברגע שאתה בוז'י מנסה להסביר לשומע שלביבי אין הצעה, אתה לא אמור להגיד, יש לך משהו חדש לומר או להציע? אתה אמור להגיד, מה, אתה פחד שיראו שאין לך מה להציע? אוקיי, לא בצורה של שאלה, בצורה של אמירה, חד משמעית לכיוון שלה אין מה להציע, לא שלה, יש לך משהו חדש להציע, זה לא סימן שאלה. הלאה. ואז הוא אומר לו, מה התוכניות שלך? מה התוכנית הכלכלית שלך? מה התוכנית המדינית שלך? אבל שימו לב, גם זה טעות. למה זה טעות? כי עוד פעם, כי זה כאילו גורם לשומע לחשוב שכאילו הבעיה היא בזה שלביבי אין תוכנית. גם אם לביבי יש תוכנית, זה לא, הוא לא יכול לבצע את התוכנית. זה בכלל לא משנה מה התוכנית של ביבי, אוקיי? ולכן זה לא רלוונטי בכלל הניסוח העקום הזה של מה התוכנית הכלכלית שלך, מה התוכנית המדינית שלך. עכשיו שימו לב לעוד דבר, ולכן כפי שאמרתי, הצורה של השאלה היא גרועה, והמסר הוא גם כן גרוע. עוד פעם, יכול להיות שהמסר טוב כי ביבי מאוד גרוע, אבל באופן יחסי המסר לכשעצמו מבחינת איך הוא היה אמור להיות, כי העברת מסר הוא גרוע. זה לא צריך להיות מה התוכניות שלך, בצורת שאלה זה צריך להיות אין לך תוכניות, נכון שאין לך תוכניות, אנחנו יודעים שאין לך תוכניות, הרסת את הכלכלה, הרסת את המדינה, הרסת את הביטחון, מה שזה לא יהיה. ושימו לב לעוד בעיה, לעוד פעם בניסוח הזה, שהוא אומר, מה התוכניות שלך? עכשיו מה אני כשומע ציפיתי שהוא יגיד, מה התוכניות שלך להוריד את מחירי הדיור? מה התוכניות שלך למגר את הטרור? מה התוכניות שלך לפתור את בעיות היחסים... את הבעת היחסים הבינלאומיים שלנו. זה מה שהוא צריך להגיד, אבל מה הוא אמר? הוא אמר, מה התוכנית הכלכלית שלך? עכשיו, זה ניסוח מפגר. למה זה ניסוח מפגר? הוא אומר, מה התוכנית הכלכלית שלך? מה זה משנה מה התוכנית הכלכלית שלו? הרי בעצם בוז'י היה אמור לבדוק מה הכי מציק לאנשים ולדבר על זה. מה זה תוכנית כלכלית? תוכנית כלכלית זה מושג. זה לא הבעיה, אתה מנסה להזכיר את הבעות של ביבי, אתה לא אמור לדבר על מושגים, כל מיני מושגים שלא קשורים לכלום. לדוגמה, נגיד שהוא היה אומר, שימו לב, מה התוכנית הכלכלית שלך? ואם אני אשאל את בוז'י, ואם ביבי אומר לבוז'י, אם ביבי אומר לבוז'י, למה בכלל צריך תוכנית כלכלית? אז בוז'י היה אומר לו, אז אתה אומר למה צריך תוכנית כלכלית? כי יש 1,300,000 ילדים רעבים, נכון? יפה. אז נניח שזה האמת. אז במקום להגיד לו, מה התוכנית הכלכלית שלך, הוא צריך להגיד לו, מה התוכנית שלך לפתור את הבעיות שיצרת בכלכלה? מה התוכנית שלך לפתור את זה שיש עכשיו עוני במדינה? מה התוכנית שלך לפתור את מחירי הדיור? דבר על הבעיה, אל תדבר על התוכנית הכלכלית. לא מעניין אותנו, לא מעניין עכשיו התוכנית הכלכלית. דבר על הבעיות, תזכיר את הבעיות. מה התוכנית שלך לפתור את הבעיה? לא מה התוכנית הכלכלית שלך, תוכנית כלכלית זה מילים. עכשיו, איך יודעים שגם בוז'י אין לו יותר מדי? כי הוא אומר, תוכנית כלכלית, מנפנף בתוכנית כלכלית. הנה, יש לי תוכנית כלכלית, יש לי תוכנית כלכלית. מה זה תוכנית כלכלית? צריך ליישם את זה, שהם מבטיחים, אנחנו תוך שנה לא יהיה עניים.
אם המוסד מחברים את ציפי או את בוז'י או מישהו מהם, מחברים אותו לפוליגרף, אומרים לו, האם אתה חושב שאם תיבחר תוך שנה לא יהיה עניים במדינה, לא יהיה חרפת רעב, אתה באמת מאמין בזה? רוב ככל הסיכויים שהם בפוליגרף הם היו יוצאים שמשקרים, כי גם הם לא מאמינים בזה, זה לא כל כך פשוט כמו שמציירים את זה, אוקיי? ולכן, תוכנית כלכלית זה מילים. מה זה מילים האלה תוכנית כלכלית? זה מילים האלה לא אומרות שום דבר, ולכן מה צריך להגיד? מה התוכנית שלך לפתור את הבעיה הזאת והזאת? מה התוכנית שלך לפתור את הבעיה הזאת והזאת? וכמובן, כפי שאמרתי, הוא גם לא היה אמור להגיד מה התוכנית שלך. הוא היה אמור להגיד, בכלל, כל הקונספט לא משובש, הוא אומר לו, מה התוכנית שלך, מה התוכנית שלך, מה זה מה התוכנית שלך? אם אין לו תוכנית, תגיד, אין לך תוכנית, הרסת, עשית וזה וזה, ולכן אתה פחד לבוא איתי לאימות, נקודה. זה הכל. או אני מזמין אותך לבוא לאימות ושכולם יראו שאתה ככה וככה. מה זה מה התוכנית הכלכלית שלך? מה, באמת הוא מצפה שעכשיו ביבי יבוא ויביא לו תוכנית? מי אם ביבי יבוא ויביא לו תוכנית? אז הוא יגיד, כן, לא פחד ממך. מי, אני אביא לך תוכנית. מי אתה בכלל? בוא נמשיך. אחר כך הוא אומר, אחר כך בוז'י אומר, למה אתה לא מדבר? עכשיו שימו לב, גם פה עוד פעם, עובדה בפירוש. העובדה היא שביבי לא מדבר. למה הוא לא מדבר? יכולה להיות הרבה סיבות למה הוא לא מדבר, ולכן במקום להגיד למה אתה לא מדבר, הוא לא צריך להגיד למה אתה לא מדבר, הוא צריך להגיד למה אתה מפחד לדבר, ומה אתה מפחד? אוקיי, לא, או למה אתה מפחד, או למה אתה מפחד שיחשפו אותך, או נכון שאתה מפחד שיחשפו אותך, נכון שאתה לא רוצה לדבר כי אתה ככה וככה, אבל לתקוע את המילים למה אתה לא מדבר, בלי שבוז'י בעצמו נותן את הנימוק, ללמה הוא טוען שביבי לא מדבר, זה פסול. אמרת למה אתה לא... בוז'י, אתה אומר, למה אתה לא מדבר? אוקיי, תסביר למה אתה חושב שביבי לא מדבר, כי הוא פחד? אז אל תגיד למה אתה לא מדבר, תגיד, נכון שאתה מפחד לא לדבר? או, אנחנו יודעים שאתה לא מדבר כי אתה מפחד. זהו, לא למה אתה לא מדבר, מה זה למה אתה לא מדבר? הרי אם... תסביר למה אתה לא מדבר, זה כאילו יכולה להיות תשובה לגיטימית לשאלה, למה אתה לא מדבר? אחר כך עוד דבר, אתה דווקא, אחר כך עוד דבר שבוז'י אומר לביבי, אתה דווקא טוב בדיבור. עכשיו, עוד פעם, בוז'י מחמיא לביבי. למה אתה מחמיא לביבי? לא אומרים אתה דווקא טוב בדיבור. אני צריך להגיד, אתה נחשב לטוב בדיבור. הרי אתה חזק בדיבורים. שיש לזה תרתי משמע, אוקיי? אבל מה פתאום להגיד לביבי, מה פתאום לפרגן לו? מה זה אתה דווקא טוב בדיבור? יש אנשים שהלכו לבחור בביבי בגלל שהוא טוב בדיבור. באיזה מובן, מה כשאומרים, אנחנו יודעים שהוא טוב רק בדיבור, אבל נבחר בו כי צריך דיבור. מי ייצג אותנו באום? בוז'י? ציפי? מי יעמוד במשא ומתן? ביבי, כי הוא טוב בדיבור. אוקיי, הוא טוב בלדבר. ולכן בוז'י לא היה אמור להגיד, אתה דווקא טוב בדיבור. אתה לא אמור להחמיא לו בשום צורה שיהיה. אתה אמור להגיד, אתה נחשב לטוב לדיבור, אתה חזק בדיבורים, או אתה חזק רק בדיבורים. הרי אתה חזק בדיבורים ולא במעשים. אז כאילו, גם קצת טוב וגם הפוך על הפוך. ושימו לב עוד פעם, אז הוא אומר לו, אני מזמין אותך לאימות. עוד פעם, המילה אימות גם בעייתית, ואני צריך להגיד, אני מזמין אותך לאימות שבו תפסיד. אני מזמין אותך שכולם יראו מי אתה באמת. אני מזמין אותך ולהסיר את מועמדותך לעוד כישלון. עד הסוף כנס בו. אם אתה צודק, כנס בו, מה הבעיה? אם אתה לא צודק, זה משהו אחר, אם אתה צודק, אני מזמין אותך לבוא להסיר את מועמדותך לעוד כישלון ולתת את המושכות לאנשים אחרים שלא את המדינה מקורך. איך אם זה עד הסוף? אם בן אדם באמת היה מנהיג, זה מה שהוא אומר. כי מנהיג אמיתי, מה אתה בכלל מכבד את השני? אם אתה צודק ואתה בטוח שהשני טועה, תדבר כמו מישהו שצודק, לא כמו מישהו שמפחד שאולי הוא טועה וגם השני טועה. או ששניכם טועים ביחד. שימו לב, ואחר כך בוז'י ממשיך. תגיד מקום, תגיד שעה. עם ישראל מחכה. עכשיו, מה הבעיה במילים? תגיד מקום, תגיד שעה. למי הוא נותן כוח? לביבי. מה זה תגיד מקום? עכשיו, עוד פעם, יש לזה משמעות של, כאילו, תגיד מקום, תגיד שעה. כאילו, לא מפחד. מה שתגיד אני בא. אבל מצד שני, כשהוא אומר תגיד, הוא נותן לו כוח. כי תגיד, יש לזה עוד משמעות. כשהמוח שומע את המילים, תגיד מקום, תגיד שעה. אז פירוש אחד, כאילו, תגיד מקום, תגיד שעה, לא מפחד ממך. כאילו, אתה יכול להגיד איזה מקום אין שעה שאתה רוצה, לא אכפת לי. אבל פירוש נוסף שהמוח מבין, כשאומרים תגיד מקום, תגיד שעה, המוח מפרש את זה, כביכול, תגיד מקום, תגיד שעה, כי אתה זה שצריך להחליט, אתה ראש הממשלה, אתה זה שצריך להחליט את המקום ואת השעה.
ולכן אולי צריך להגיד, תגיד מקום, תגיד שעה, כי התגיד זה כמו להגיד לו, אתה תגיד לי איפה צריך להיפגש, באיזה יום, באיזה מקום, באיזה... טוב, טוב, תגיד לי איפה ואני אבוא. מה זה תגיד? אתה המנהל. אז אולי אמור להגיד, תגיד מקום, תגיד שעה, אתה יכול להגיד, בכל מקום, בכל שעה. משהו כזה, זה כאילו כמו כל מקום שתגיד טוב לי, כל מקום שזה, אבל לא תגיד. כי תגיד, זה בעצם להעביר מסר לתת מודע, הוא צריך להגיד לי באיזה מקום, באיזה שעה. יש גם מסר כזה שיכול לעבור לתת מודע, וזה מסר בעייתי. ואז בסוף הוא אומר, עם ישראל מחכה. עכשיו, מה זה עם ישראל מחכה? קודם כל אתה יכול להגיד, כולנו מחכים, או אנחנו עם ישראל, כאילו, ואז לשדר, אנחנו עם ישראל וביבי לא עם ישראל, אוקיי, לעשות איזה משחק מילים כזה, שביבי הרי מומחה למשחקי מילים האלה, אבל בגדול, שהוא אומר, עם ישראל מחכה. נו באמת, זה סוף הדיוק, כאילו, אחרי כל הקשקשת הזאת של, אז מה ביבי, למה אתה לא רוצה לבוא איתי ללימוד? מה, אתה מפחד ממני? עם ישראל מחכה. מה עם ישראל מחכה? כאילו, זה הבטנן שלך, עם ישראל מחכה? כאילו, מה שורת המחץ? שורת המחץ היא, טוב, אתה יודע, עם ישראל מחכה? מה הקשר? שורת המחץ הייתה צריכה להיות, אנחנו יודעים שאתה פשוט כישלון. אנחנו יודעים שאתה לא רוצה להפסיד באימות. אנחנו יודעים שאתה תפסיד באימות. או אל תדאג לביבי, אתה לא צריך לבוא לאימות. אנחנו נחליף אותך בקרוב. משהו כזה. אבל מה קשור עם ישראל מחכה? עם ישראל מחכה, זאת כביכול אומר לשומע, שכביכול יש אופציה שביבי באמת יבוא, עם ישראל מחכה למה? כן, למה? בושי, למה עם ישראל מחכה? לזה שבאמת ביבי יבוא ויתאמת ויראה שגם אתה לא מבין שום דבר. ולכן לא היה צריך להיות עם ישראל מחכה, כי השורה התחתונה לא צריכה עם ישראל מחכה, השורה התחתונה אתה צריכה להיות שורה תחתונה אחרת. כל שורה תחתונה אחרת, לא באמת כל, אבל שורה תחתונה אחרת, לא עם ישראל מחכה. אוקיי? וזה היה על קצה המזלג, או לא על קצה המזלג, ניתוח של הקמפיין של בוז'י. ואני רוצה להסביר עוד פעם, בוז'י זה לא המקצוע שלו, לא בלנתח, לא בלקרוא טקסטים, לא בלנתח טקסטים וכו' וכו'. יש את העצים שלו, מהיבט מסוים, מהיבט מסוים, יכול להיות שהיתרון של בוז'י על ביבי, זה שבוז'י הוא פשוט לא מתאים להנהיג. ובגלל זה הוא מנהיג יותר טוב. למה הוא מנהיג יותר טוב? כי בגלל שהוא לא מתאים להנהיג, אז זה כביכול ייתן יותר כוח לקבוצה של האנשים סביבו להנהיג. הוא עולה כקבוצה, הם יותר טובים ממנו כאינדיבידואל. בין כך ובין כך, שיהיה לכולם בהצלחה.